שלום לכולם. אנחנו בעוד סרטון, וכמו שאתם רואים, השגתי את המג'יקל ואני עומד לעשות פתיחת תיבות. כמו שאתם רואים, יש לי פה פריצ'סט אחת, בטעות פתחתי אחת, היה לי 2. אז בואו נפתח גם את השנייה, ואז נעבור לפתיחת מג'יקל. אוקיי, 47 גולד, 5 טסלה, וולקרי 1 מצוין. אני לא יכול עכשיו לשפר אותה, אבל נקבל מזה כסף. נקבל ללג'נדרי, תחזיקו אצבעות חברים. 351 גולד, 9 טסלה, 10 מיניונורד, 3 בומק טאוור, 27 סקלטון, 9 אורג ריידר, בלון. יואו, לא מאמין, אני לא מאמין, באמת צריך לזה 2. וואי, אני לא מאמין. טוב, לפחות קיבלנו 2 אפיקים. טוב, בקיצור, התיבה הזאת הייתה ממש טובה. מיניונורד זה טוב. אני עומד להשתמש בהם רק ברמה 6 ומעלה. טסלה אני לא עומד בעתיד להשתמש. אורג ריידר ברור שאני אשתמש. רמה 3. רמה 3. רמה 1. אני לא מאמין, עוד שנייה. רק 2 אפיקים וזהו, הייתי מקבל לג'נדרי. היי, בוא נשפר גם את הנייט, זה 6, נכון? כדי לעלות. רמה 5, וזהו, רמה 5. אני לא מאמין פשוט, כמעט יצא לי לג'נדרי, אבל יצא לי קלפים טובים. טוב, אז אנחנו נעשה משחק. אתם ראיתם את זה ממש, אני עדיין, יש לי דיכאון עדיין. איך מקראונצ'סט השגתי עוד אייס וויזרד ופה לא השגתי כלום. בוא נשים לו וויץ'. טוב, בוא נעבור על הדיכאון הזה. בוא נשים לו וויץ', הוא שם לנו מיניונורד רמה 6 בצד ימין. שמאל נראה לי. לא כל כך, רגע, הוא בזבז הרבה, הוא בזבז בטח מלא כסף על הוויץ' הזאת, כי היא רמה 3. בומפר, לאן אתה מכוון את הפצצות שלך? הפצצות שלך. בוא נשים לו הפוך אבל. כי הפוך לא עבד, בוא נשים לו ולקרי פה, כי אני לא רוצה להתפוצץ מהפצצה של הג'אנט סקלטון. אוקיי, הכל סבבה, אבל לא מאמין, אני עדיין לא מאמין. למה לא לג'נדרי? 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 טוב, בסדר. אני אקבל בהמשך. אני מקווה לפחות. איזה אידיוט. הוא שם לנו פקה ועכשיו הוא עומד לשלם על הבניין. אני פשוט עומד לכסח את הפקה שלו. אוקיי, אולי לא. אולי פשוט פאקינג גלוב. לפקה. אוי לא. לפקה. תמותי כבר. אני מקווה שהרוץ הזאת לא תכסח לי את הבייבי דרגון, כי הבייבי הוא דרגון, לא בייבי דרגון. תראו את התקפה הזאת. אוג פריז. מי לא מכיר את זה? שיט! איזה דפוק אני. בוא נשים לו בייבי דרגון. בוא נשים לו ולקרי, שתעשה לפחות פה. נתייחס לפקה. שלום לום. שלום לום.
שלום. אני עדיין לא מאמין. טוב, אני מצטער שזה היה סרטון די קצר. טוב, אני מצטער שזה היה סרטון די קצר. בסרטון הבא אני אעשה את הדרך לארנה 5 ויאללה ביי. רגע, תעשו לייק וסאב אם אהבתם. אני הייתי דניאל בערוץ דן קלאש ויאללה ביי.